אני ארז, והיום נדבר על הנגזרת. אני ארז, והיום נדבר על הנגזרת. אני ארז. אני ארז. אני ארז. אז ארז, מה זה נגזרת? נגזרת היא שיפוע הפונקציה בנקודה. אתה אומר שנגזרת היא שיפוע הפונקציה בנקודה, אבל שיפוע הוא לא תכונה של נקודה. שיפוע הוא תכונה של קו ישר. אז נגזרת היא שיפוע המשיק בנקודה. אז אתה אומר, ארז, שהנגזרת היא שיפוע המשיק בנקודה. אוקיי, מה זה משיק? זה טריוויאלי. מה זאת אומרת זה טריוויאלי, אבל מה זה משיק? קל לראות. מה זה קל לראות? אני לא שואל אותך מה דעתך על הנושא של משיק, אלא מה זה משיק. אה, לא הבנת. אמרו לך פעם שאתה קצת מתנשא? כן, אנשים שלא מבינים כלום. כמוך. אוקיי, אז אולי אני קצת קשה קליטה. אתה יכול לנסות להסביר לי מה זה משיק? אוקיי. משיק הוא ישר שעובר בנקודה. אז האם זה משיק של הפונקציה? לא. הוא צריך לעבור בנקודה ולא לחתוך את הפונקציה. האם הישר הזה שעובר בנקודה וחותך את הפונקציה אינו משיק כי הוא חותך את הפונקציה? הוא משיק. אז מה הוא משיק? אם אני אשאל אתכם מה המשיק בנקודה מסוימת, כולכם תדעו לצייר אותו. למשל, ארז, מה המשיק בנקודה הזו? זה כמובן הישר הזה. אז אכן ארז צודק, המשיק של גרף הפונקציה הזו בנקודה הזו הוא הקו הוורוד שמסורטט פה. אז איך ייתכן שכל אחד מאיתנו יודע לשרטט את המשיק, אבל עדיין מתקשה בלהגדיר מהו המשיק? דבר ראשון, אני טוען שכבר כל ילד בגן יודע לזהות את המשיק. עכשיו אני מתנסה. מדוע אני אומר את זה? שימו לב. תדמיינו שגרף הפונקציה הוא הקו המקווקו, וצריך לגזור לאורך הקו המקווקו. מה תהיינה המספריים? המספריים תהיינה בכל נקודה ונקודה המשיק לגרף הפונקציה. שימו לב שכאן המספריים בכלל לא קרובות לקו הזה שאינו המשיק. אז בגלל זה קוראים לזה נגזרת? אז לא, לא קוראים לזה נגזרת בגלל שגוזרים ממספריים, אלא קוראים לזה נגזרת כדבר הנובע מהפונקציה. כמו שאתה נגזרת שלי. כמעט אתה צודק, רק שאתה נגזרת שלי. אתה נגזרת שלי. אתה נגזרת שלי. אותו. ארז, אתה גם מתנשא וגם מרגיז. אותו. אז בואו נראה מהו המשיק של פונקציה ומהי בכלל תכונת הגזירות. נסתכל על הפונקציה הבאה ונדמיין שמדובר בהר גדול. תדמיינו נמלה קטנה צועדת על ההר הגדול הזה. כמו מה נראה לה שההר? מישור. נכון, זה נראה לה כמו מישור. בדומה לכך שלפני הרבה שנים גם בני אדם חשבו שכדור הארץ שטוח. יש אנשים שעדיין חושבים את זה. אז נחזור לגרף הפונקציה. אם נסתכל על נקודה על גרף הפונקציה ונעשה זום אין, כמו מה הפונקציה תיראה לנו? ישר. ומי הוא הישר הזה? המשיק. בדיוק. אם אנחנו נגדיל את האזור של הנקודה הזו, זה ייראה לנו כמו קו ישר. הקו הישר הזה הוא בדיוק המשיק. וזו הסיבה היא שגם קל לנו כבני אדם לזהות את המשיק. זה בסך הכל הקו הישר שדומה ביותר לפונקציה באזור של הנקודה. כעת נביט בפונקציה הבאה שהיא שפיץ. מה יקרה אם נלך לפסגה ונעשה זום אין? זה עדיין יישאר חד. זה עדיין יישאר חד, זה עדיין יישאר שפיץ. זה לא ייראה כמו קו ישר, לא משנה כמה קרוב אנחנו נתקרב. בואו נראה דוגמה. נביט בפרבולה y שווה ל-x בריבוע, וננסה למצוא את הנגזרת שלה, לפי ההיגיון שזה אתה הסברנו. נסתכל בנקודה x כלשהי. ארז, האם בנקודה אחת אפשר למדוד שיפוע? לא. צריך ישר. ובשביל ישר, מה אנחנו צריכים? שתי נקודות. אז נלך צעד בגודל h מהנקודה x ונגיע לנקודה שנייה. כעת בין שתי הנקודות ניתן להעביר קו. קו כזה בין שתי נקודות על גרף הפונקציה נקרא מיתר. ואת שיפוע המיתר אנחנו יכולים לחשב. כיצד מחשבים שיפוע של ישר? הפרש הציר y חלקי הפרש הציר x. בדיוק. הפרש בציר y חלקי הפרש בציר x. מה הגובה מעל הנקודה x ועוד h? x ועוד h בריבוע. מה הגובה מעל הנקודה x? x בריבוע. ומה ההפרש בציר x? מה זה x ועוד h פחות x? h.
אז בואו נרשום את השיפוע של המיתר הכתום שציירנו. זה שיפוע המיתר הכתום. כעת מה יקרה אם ניקח את הצעד h ונקטין אותו ונשאיף אותו לאפס? הנקודה על ציר ה-x תלך ותתקרב ל-x, שתי הנקודות ילכו ויתקרבו אחת לשנייה על גרף הפונקציה, ומה יקרה למיתר? מה יהיה השיפוע שלו? אם הפונקציה מתנהגת כמו קו ישר, זה יהיה שיגוע הנשיק. אם הפונקציה מתנהגת כמו קו ישר באמת, קרוב לנקודה x, אנחנו מצפים ששיפוע המיתר יהיה קרוב לשיפוע המשיק. בואו נסתכל בנוסחה שקיבלנו. אם h מתקרב ל-0, המכנה מתקרב ל-0. אבל אסור לחלק ב-0. נכון, אסור לחלק ב-0, כי אסור גם לקחת שיפוע של נקודה אחת בלבד. אבל אם h קרוב ל-0, זה בסדר, אנחנו לא מחלקים ב-0, אלא במספר קרוב ל-0. ומה לגבי המונה? x ועוד h מתקרב ל-x, כאשר h מתקרב ל-0, והמונה מתקרב ל-x בריבוע פחות x בריבוע, שגם זה 0. 0 חלקי 0, אסור לחלק ב-0. אז שוב, זה לא באמת 0 חלקי 0, ובאמת אסור לחלק ב-0, זה מספר קרוב ל-0 חלקי מספר קרוב ל-0. אבל עדיין יכול להיות למשל שהמספר במונה גדול פי 10 מהמספר במכנה. איך נדע מה בעצם קורה פה? יש לי מספר קטן חלקי מספר קטן. קצת אלגברה. אז דבר ראשון, נפתח את הסוגריים. דבר שני, נצמצם את x בריבוע. דבר שלישי, נצמצם את h. ומה נשאר לנו? סך הכל נשאר לנו 2x ועוד h. ואם h הולך ומתקרב ל-0, למה השיפוע הזה הולך ומתקרב? 2x, בדיוק הנגזרת של x הריבוע. בדיוק, זה מתקרב ל-2x, וזו בדיוק הנגזרת של x בריבוע. אז זה היה מבוא לקראת הנגזרת. נגדיר את הכל במדויק בסרטונים הבאים. תודה רבה, אני הייתי ארז. אני הייתי ארז. אני הייתי ארז. אנחנו היינו ארז.